כמובן בספר הרוחות מספרות של הרב המקובל האלוקי רבנו יהודה פתאיה זכר צדיק וקדוש לברכה, שכותב שם הרב יהודה פתאיה דבר מזעזע רבותיי, על מה קורה לאדם ששוכב עם גויה ולא עשה תשובה. ואני קורא לכם מהספר הרוחות מספרות של הרב יהודה פתאיה כלשונו שכתב מילה במילה. וכך ראיתי בחלום ביום השבת של שנת תרע"ג בחודש שבט, ביותי יושן שנת הצהריים, אני הולך בשוק שמוכרים בו תבואה נקה השוק של שוקה, ואני רואה שעומדים שם שתי כלבים, וראיתי שבכל אחד מהם מגולגל איש אחד. בכלב הגדול מגולגל אופה אחד בן 50 שנה, ושיער זקנו היה מחורך מאש התנור. בכלב השני קטן, פינצ'ר קטן ממנו, מגולגל אופה שני בן 45 שנים, וגם שיער זקנו מחורך מאש התנור. והם מרגישים בעצמם שהם בני האדם היושבים בתוך כלבים. תחשבו מה זה רבותיי, בן אדם מרגיש שהוא נמצא בתוך כלב, וכאשר רוצים לדבר זה עם זה, אינם יכולים לדבר, רק על ידי תנועת איברי הפה והלשון של הכלב. ולכן מה הם עושים? נופחים. כי למה הם נופחים? לא יכולים לדבר. וכאשר הביטו אליי ידעו בבירור, כי אני ראיתים, אומר הרב יהודה פתאיה, והכרתי אותם שהם היו חיים במאפייה שלהם, הייתי הולך קונה מהם, והם ראו אותי ובושו ונכנעו ממני מאוד, וכבשו פניהם על הקרקע והלכו כל אחד מהם במקומו. אומר הרב יהודה פתאיה, מה זה הדבר הזה שהוא ראה? אומר הרב יהודה פתאיה, ראיתי בשער רוח הקודש שרבנו ארי אומר על מה שאמרו במדרש תנחומה, הבעל הגויה שורה בו ככלב, וכוונת רבותינו זל כמי שבעל הגויה התגלגל אחרי מותו בכלב. ואז הבנתי למה שתי האופים האלו התגלגלו בכלב. ומה זה רבותיי, זה דבר מזעזע ביותר זה. אדם שחס ושלום, שוכן עם גויה. רבנו ארי כותב בשער רוח הקודש עמוד נון דלת, שאדם חס ושלום שוכב עם גויה קשורה בו ככלב, כוונת חזה שהבעל הגויה התגלגל אחרי מותו בכלב. מי שמכניס ברית קודש ברשות אחרת, חס ושלום מכניס את האיבר שלו בגויה, נאמר בו הפסוק בהושע הנביא, באדוני בגדו כי בנים זרים ילדו, ואין קינה לקדוש ברוך הוא פרט לזה של ברית הקודש. הקדוש ברוך הוא רבותיי לא מקנה אלא על הבן אדם הזה שמכניס את האיבר שלו לאותו גויה, אותו אחד שמכניס את האיבר שלו לגויה, הקדוש ברוך הוא מקנה ביותר על הדבר הזה, זה הדבר החמור ביותר שיכול להיות רבותיי. אומר הזוהר הקדוש באותו מדרש רות, על אחד כזה שמכניס את האיבר שלו לאותה גויה, בא חרב לעולם, רעב, מוות, באים לעולם, היו נשיכם אלמנות, חס ושלום, בן אדם שהולך עם גויה נפטר מן העולם קודם מזמנו אם לא עשה תשובה, ולכן נאמר בו, והיו נשיכם אלמנות, למי? למי שמכניס ברית הקודש לרשות אחרת. ראה, נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע. את החיים ואת הטוב זה י' כ' ו' כ', זה ללכת עם יהודיה, לשכב עם יהודיה. את המוות ואת הרע, אומר הזוהר הקדוש, זה שמו של ס' מהם, נשמה לנשמה. ומי זאת? אותו גוף של אישה הגויה, אדם שחס שלום שוכב איתה, הוא בוחר את המוות ואת הרע. השם ירחם, השם ירחם, השם ירחם. אדם ששוכב עם גויה חוזה בגיגוש של כלב. שמרחים, תחשבו מה זה בן אדם בתוך פינצ'ר. והוא כל היום אוכל לוגלי ועצמות, איזה פחד פחדים זה. בן אדם הולך עם גויה, פרמינה. בן אדם יכול לאבד את כל חיי העולם הבא שלו בגויה אחת. אם הוא לא עושה תשובה ולא מתקין את זה, הגמרא אומרת בעירובין, לעתיד לבוא אברהם אבינו יושב בפתחה של גיהנום. אומרת הגמרא, כל מי שעשה ברית מילה, אברהם אבינו מוציא אותו מגיהנום, לאן? לגן עדן. למה? כי הוא עשה ברית מילה. ובגלל שהאדם חתום בברית מילה, בברית הקודש, אז הקדוש ברוך הוא מציל אותו. חוץ מבן אדם אחד. מי זה אומר את הגמרא? אדם שבא לגויה, לכנענית, ולא עשה תשובה ולא תיקן את זה, אברהם לא מכיר אותו. מה זה הוא לא מכיר אותו? מה? הבן אדם עשה חסדים, תפילות, מצוות, מעשים טובים. בן אדם, אברהם אבינו איש החסד, אברהם מגייר גרים, שרה מגיירת את הנשים, מחזירים אנשים בתשובה לקדוש ברוך הוא, לאבא שבשמיים. ואברהם אבינו, אתה לא יודע שהבן אדם הזה הוא צדיק ועושה מצוות ומעשים טובים רק בגלל שהוא הלך פעם אחת עם גויה? איך ייתכן דבר כזה רבותיי? זה דברי גמרא, זה לא חסידות וזה לא פירושים ומפרשים, זה פשט בגמרא. אלא רבותיי, צריך לדעת יסוד גדול.
כל בן אדם יהודי שבא לעולם הזה, לפני שהוא בא לעולם הזה, הוא עושה ברית מילה. הברית מילה זה לא איזה טקס, זה לא אחרי 30 יום שעושים את הפדיון הבן, וזה לא איזה שואו. כשאתה עושה ברית מילה, זאת אומרת שאתה עושה הסכם עם מי שאמר והיה עולם, שאתה הולך לשמור על ברית הקודש. זה הסכם. זה לא לחתוך את העולה, פה סיימת את הסרט ושלום על ישראל. לא. כשאתה שומר על ברית הקודש, אז מה אתה עושה? האות יוד נכנס בך, ושם שדי נכנס בך. אז אברהם אבינו מוציא אותך מגיהנום לגן עדן. אפילו שמה עשית עבירות וחטאים. כן, צדיק בארץ, שיעשה טוב ולא. החטא, אברהם אבינו מוציא אותך. למה? ברית. אין, הקדוש ברוך הוא מעביר אותך. הכוח של הברית. אבל מי שעושה את העבירה הזאת עם הגויה, שהם השמאל, שהם הגבורות, שהם הקליפות והדינים, הוא מכניס עם את שם המלך. חס ושלום, זה כמו להכניס ספר תורה בתוך פח אשפה. זה ההגדרה. אז אומר הזוהר הקדוש, מי שמכניס את ברית הקודש, את חותם המלך, שם המלך, מחלל, הוא מכניס אותו בנידה שפחה גויה זונה, אומר הזוהר הקדוש, הוא משקר בשמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, זו התורה שקר, התורה היא שקר, היא לא אמת, היא לא שווה כלום. כך אומר רבי שמעון בר יוחאי. ולכן רבותיי, זה כזה חמור. כל אחד פה שיחלק דיסקים לפני ראש השנה, אפילו יהודי אחד, תציל אותו, לך תדע, רצה לטוס לראש השנה לאיזה מקום, לעשות עבירה. הצלת אותו? תשובת המשקל, מידה כנגד מידה.